ועם המוואל הזה של החזן, הזמר שלמה כהן, אני רוצה לומר שלום ואחר צהריים טובים, למרות שאין מושג כזה, ליוסי לחיאני. מי זה, אמירן? מי זה יוסי? לא. אז גם אני לא, ביי. מה שלומך? ברוך השם מצוין, איך אתה? אני בסדר, התאוששת מהאירוע של אתמול? אני תמיד מאושש, ברוך השם, הכל בסדר. יופי, יש לנו גם היום. טוב, יוסי, בוא ניגש לעניין. אתמול יצאת לתחנת אוטובוס, חיכית כמו איזשהו בחור תמים, ומי שמכיר אותך, אז באמת בהתחלה אתה נראה מאוד תמים, אבל אתה בכלל לא. האוטובוס הראשון שהגיע, עלית עליו. זה למדתי ממך דרך אגב. טוב, אפלה ופלה. אוקיי, אז האוטובוס שמע בפול ווליום רדיו קול ברמה. מה אנחנו עושים היום? אז היום אני גם יוצא לתחנת אוטובוס, הפעם תחנת אוטובוס אחרת, ואני מקווה שזה יהיה אוטובוס אחר, עם קו אחר לכיוון אחר. לך תדע, אולי תמצא אותי בדרך לאשדוד, הולך לבקר את המשפחה. הכל תלוי איזה אוטובוס יעבור ראשון וישים את התוכנית שלך בקולי קולות. עלית לאוטובוס ומצאת שהאוטובוס מאזין לרדיו קול ברמה, מה קורה באותו רגע? אז מה שקורה באותו רגע זה כמו אתמול, אתה מעלה אותי לשידור חי ואני ישר מפנק את כל הנוסעים באוטובוס, כולם, כולם, כולם. כל האוטובוס הזה יזכה בדיסקים ובשוברים ובמתנות ואני מפנק את כולם וגם את הנהג. בקיצור, אתה הנוסע המפתיע, יוסי, אבל תקשיב, כשאתה עומד בתחנה, תעשה פרצוף תמים שלא יחשדו בך, כי אתה יודע, בכל אופן, אני אשתדל, אני אשתדל לעשות פרצוף תמים, כן. יוסי לחיאני, אנחנו נתעדכן איתך בהמשך, תודה רבה לך. תודה, ליטות. טוב, ממש ברגע זה אני מקבל איתות מהנוסע המפתיע שלנו שהוא רוצה לעלות לשידור, אז בוא נגיד לו שלום, יוסי לחיאני. שלום, אמירם בן לולו, מה שלומך? אני ברוך השם מצוין, נו, מה אצלה? לפי האג' שאני שומע, עלית לאוטובוס שמאזין לרדיו קול ברמה. נכון, אז אנחנו עכשיו בקו 5, רק נהג עם תוכנה לזה. כן, תעשה טובה, נהג, תמיד שמעת זה, כן. שם בלגן בשידור. נוסעים יקרים, אתם בשידור חי ברדיו קול ברמה, תעשו מחיאות כפיים, רעש, בלגן, שכולם ישמעו אתכם. וואי, וואי. אנחנו שומעים כאילו מישהו דופק עם כף על החלון. הוא מרביץ בדיוק לחבר שלו, אז אנחנו רק נגיד שלום לנוסע הראשון. שלום לך, מה שלומך? ברוך השם, מה שמך? אביחי. לאן אתה נוסע? אני רבי עקיבא. כמה אתה? אני 28. יופי, אז אנחנו נפנק אותך בדיסק של דודו דרי מתנה. רגע, סליחה, סליחה יוסי, סליחה, שנייה. דיסק אתה מחלק לכל הנוסעים שנמצאים עכשיו באוטובוס. אתה יודע במה תפנק את הבחור הזה? ומה אני אפנק את הבחור הזה? אתה תפנק אותו ככה, אם הוא רוצה לאכול והוא רעב, שלח אותו לשעור עם השמש. אתה רוצה לאכול? כן, הוא רעב, ארוחת צהריים, למה לא, מה? קיבלת. יופי, מצוין. הלאה, אני ממשיך פה לנושאים הבאים, לראיין גם אותם. יא, תראו מה זה יוסי לחיאני. רעיון מאיר חיים. איך קוראים לך? מאיר חיים. מאיר חיים, בדרך לאן פניך מועדות? איש קוביד. אפשרך לעשות קריאת מנחה? כן. כל הכבוד לך. בשמש, אתה מסכים לאמירם לפנק אותו גם בארוחה? תפנק את כולם שם, מה קרה לך? את כל מי שאתה רק יכול. אז גם הוא קיבל, אתם מסרבים להתראיין באילום שם, אתה רוצה גם? לא, אני מבין שכולם פה... טוב, יוסי, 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 שנייה, שנייה, בוא נעשה רגע סדר. אני רוצה, על כמה אוטובוסים עלית עד שנפלת על אוטובוס שמאזין לנו? אז זהו, שאני עליתי על אוטובוס אחד, לא נאמר את המספר שלו, הנהג לא רצה בכלל להשמיע רדיו, אבל האוטובוס הזה, קו 5, הוא כן השמיע רדיו, לנהג, תכף אני אגיד לך איך קוראים לו, אנחנו נבדוק את זה על ה... כרטיס שלו. אז בוא רגע נבקש, בוא שנייה אחת, שנייה אחת נבקש רגע מהנהג שם טיפה להגביע את הרדיו לרגע אחד שכולם ישמעו אותנו. תגביע את הרדיו, בואי אני מחוטין. תגביע את הרדיו. אמירם, השידור שלך. אוקיי, נושא קו 5 שעכשיו נמצאים בבני ברק. אתם בשידור חי ברדיו קול ברמה. תנו הרבה הרבה מחיאות כפיים לנהג שלכם ותשאירו לו הנהג שלנו חבר'ה מן. הופה. טוב, תנמיך חזרה את הרדיו, עושה לנו פידבק שאין דברים כאלה. יוסי, תשמע, אני רוצה שאתה תלך לנהג ותראה במה אפשר לפנק אותו, כי באמת מגיע לו, תשמע, תראה איזה נחמד, נוסע בצערי היום, שומע הכל ברמה, נהנה מהשירים, מהכל. הוא שומע קבוע, אתה שומע קבוע את התוכנית, נכון? לא סתם אמרתי. אתה מכיר את ההמנון של התוכנית? אתה רוצה לשיר לנו אותו אולי? יוסי, תלמד, זה נקרא פתיח, זה נקרא ג'ינגל. יש פה מישהו שיודע לשיר את הג'ינגל בעל פה? הנה, הצדיק פה, תשיר.
תשאיר, אל תשאיר לי הקלטה, תשאיר אתה בעצמך. הוא שם לך הקלטה. הוא שם לי הקלטה, תשאיר אתה בעצמך, נו. אתה מצא, אנחנו ניקח לך את השעור עם השמש. יוסי, מה אתה, סליחה יוסי, אני רוצה שאני אשאל אותך שאלה, תאר לך אתה עכשיו נוסע תמים באוטובוס, פתאום בא אליך מישהו אומר לך תשאיר בפני כל האוטובוס, מה אתה, אני גם לא הייתי שם. אתה נוסע תמים, כן. יוסי, אתה יודע מה, אז אם אתה נוסע תמים אתה תקבל ממני דיסק, כן בבקשה, פנה לנהג. אתה נותן לי דיסק מתנה? אני אתן לך דיסק, למה לא, אתה מתנהג יפה. אני שמח מאוד, אז אני פנה לנהג, קוראים לו ידידיה. ושלום לך קודם כל ידידיה, מה שלומך? ברוך אתה. איך אתה מרגיש? יופי. בוא תספר לאמירה איזה שיר אתה רוצה להקדיש ולמי. אל תסתבר, קח את הזמן. כן, למה לא? אתה רוצה להקדיש שיר? עד שש אתה יכול לחשוב, זה בסדר. כל הנושאים, אני רוצה להקדיש שיר לכל הנושאים. שיר שמח, מקפיץ או שיר עצוב, מה אתה בוחר? שיר מקפיץ. תשים לו את יניב בן משיח, באתי לשמח. יוסי, תשמע, בוא תשב פה, בוא תשב פה, ואני אסתובב באוטובוס, אני מכיר צורי מאוד נחמד, אני רואה שאתה מסתדר יופי, כאילו, מה? זה גם, שלב הבא, אני יושב איתך באופן. טוב, יוסי. תכין לי כיסא, אני בא. הכל יהיה מוכן והכל בסדר, יוסי לחיאני, הנוסע המפתיע. תמשיך להפתיע עוד אוטובוסים ועוד נהגים ועוד נוסעים. בעזרת השם, אנחנו נעלה עוד אוטובוסים ונעשה עוד... אני מנסה רגע לחשוב אם הייתי עכשיו... כל הנוסעים יקבלו מתנת רדיו קול ברמה מאמירם בנולו המפוקשים, כולם יקבלו דיסק. יפה מאוד. אני רק מנסה לחשוב שאם הייתי עכשיו נוסע תמים ופתאום היה עולה לי איזה מישהו עם ההפצצת אנרגיה של יוסי לחיאני. אתה לא היית זורם. הייתי בורח מהאוטובוס והולך ברגל. יוסי לחיאני, תודה רבה לך. עוד כמה צלילים מהמחוזת הזאת ומיד לאחריה השיר לכבוד הנהג של אוטובוס קו 5. באתי לשמח, ככה לחיאני החליט, נו. ואם כבר שמחה, וביקש יוסי לחיאני בשביל נושאי קו 5. באתי לשמח, יניב בן משיח. אין, כמעט חרוזים. שאתם רוקדים וגם שמחים, הלב נפתח ומאחל לכם מכל הלב הרבה מזל. כן, זה הלילה, נרקוד נשמח, זהו הלילה, הוא מבורך, יש מצב רוח, זה העיקר, בואו ביחד שרק נשמח. לשמח, אני לא אורח, מרגיש אותם קרוב, פרטי רק לשמח, בשם פותח, אז שיהיה רק טוב, פרטי רק לשמח, אני לא אורח, מרגיש אותם קרוב, פרטי רק לשמח, בשם פותח, אז שיהיה זה הרגע שלכם עכשיו, נחבוק יחדיו את השמחה, נרים כוס יין לחיים, חיים טובים ומלאים באהבה. כן, זה הלילה, נרקוד נשמח, זהו הלילה, הוא מבורך, יש מצב רוח. לשמח, אני לא אורח, מרגיש אתכם קרוב, פרטי רק לשמח, בשם בוטח, אז שיהיה רק טוב, פרטי רק לשמח, אני לא אורח, מרגיש אתכם קרוב, פרטי רק לשמח, בשם בוטח, אז שיהיה
מרגיש אתכם כנות באתי רק לשמח באתי רק לשמח בשם פותח אז זה יהיה רק טוב יני בן משיח באתי לשמח באמת שיר מקפיץ עם הרבה הרבה אנרגיות מוקדש למשפחת לחיאני מאשקלון טוב נצא להפסקת פרסומות ומיד נשוב ויש לנו עוד כמה דברים טובים ומעניינים שיקרו כאן בהמשך המבוקשים המבוקשים עם אמירם בן לולו תכף נשוב תכף נשוב